היי, אני ולריה, בעלת תואר ראשון בהוראה וחינוך גופני ומדריכת כושר בשנתיים, 3 האחרונות, וככה חיפשתי משהו נוסף, משהו להתפתח, משהו לגוון את האימונים שאני כן יכולה לאמן, ולכן הגעתי לסנדרה לעשות את הקורס בר. נורא אהבתי, נורא התחברתי, זה משהו שונה לחלוטין מכל אימון שיצא לי להעביר עד כה. האימון הוא בקצב מאוד גבוה, וההנחיה שלי חייבת להיות ברורה, ולמדתי איך לעמוד נכון מול קהל מתאמנות, איך להעביר את האימון בצורה זורמת וקלילה ושהיא ברורה לכולם, איך אני מתייחסת לכל המתאמנות. עשיתי קפיצת מדרגה מבחינת האימונים שעשיתי עד היום. לקחתי מפה איזשהו כלי שלא היה לי עד כה, עשיתי מין שילוב כזה בתור מדריכת פילאטיס מזרן, עשיתי שילוב של שני הדברים, גם בר וגם פילאטיס מזרן, וזה הולך ממש טוב, האימונים מלאים. עוד אימון לגמרי חדש שלא הכרתי וגם המתאמנות לא הכירו, ואני ממש מבליצה, וזה שונה לחלוטין מכל דבר אחר שעשיתי עד כה. כדאי מאוד.